רגע. זה מהבהב, מה אתה אומר לא מהבהב? בואי נראה, חברים, חברים, רק רציתי ככה שיהיה לי פה איזושהי מזכרת, בלי כסף. אני אעשה לכם את זה ככה בתור צ'ופר. אני אשלח לכם את הלינק. הנכד יבוא גם. בוא מתוק, בוא. בוא, בוא, בוא. בוא, תעשה שלום, ככה. שלום, תגיד. אנחנו תכף, אנחנו נצלם אותם כשהם באים לנחיתה גם. יהיה איזושהי מזכרת. אוקיי? יובל, אתה גם רוצה לרחף? אה? פעם הבאה, פעם הבאה, פעם הבאה. פעם הבאה, איפה הוא? תקלו פה, תקלו פה.